וחצי, צריך לקום. אני ממהרת. וואפה. מה נבהלת? וואפה, תראי את השיער שלך. יאללה, אני צריכה לקום, קדימה. מה זה הבלגן הזה? חווי, לא מוצאת כאן כלום. גואפה, רוצה גם קצת שוט בריאות? חווי, אני מאחרת. תפתח לי בבקשה, אני חייבת לארגן את השיער. עוד 5 דקות, גואפה. הלו. האוטו לא פה, איפה חנית? נכון. לא, גואפה, הכנתי את הרכב בסוף פה, בשדרות חן. אוף חווי, אני אהרוג אותך, אני מה זה מאחרת? אהלן חבר'ה, מה קורה? בסדר. גואפה. גדעון, מה קורה? בסדר שירה, מה שלומך? יש אפשרות להגדיל את התקציב בשביל רפורמת החינוך? שוב גידי? די, הרקת אותי. טוב, תשמע, תשלח בקשה מסודרת, אני אראה מה אני יכולה לעשות, אבל אני לא מבטיחה כלום. אין עלייך שירה, תודה. טוב, ביי. אין, כמו קפה של הבוקר. גפני, לא, שלום.
נפלת! סליחה, זה לא התחנה שלך? סליחה. מיה, אתה יודע, גרסיאס. מה קורה, הלו? מה קורה, נמרוד? טוב, מה, הם משחקים כבר? מה חדש? טוב, יאללה, גלבסטר, הפסדנו, תעלו. לא, זיסו, שחקו עוד אחד, אנחנו... וואו, חבי, עוד פעם משחק קשה? אמרתי לך, תיזהר שלא תיפגע. אין מה לעשות, גואה, פעם אמרתי לה כבר, פוטבול זה משחק של קשוחים. יש משהו לאכול, להשלים קצת האנרגיות בגוף, לא, חבי, שאמרתי לך, אנחנו הולכים לאכול אצל ההורים שלי היום. אימי, איפה הם? אני מת מרעב, אני מתחיל לאכול. באמת, זה לא בסדר, איפה שלי? רק רגע, סוף. הגעתם. בטבות. תאמין לי, חבוש, מה הייתי עושה בלעדיך? גואפה, זכית בלוטו. באמת זכיתי בלוטו. נראה קצת תמונות? יאללה. מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד. מה שהמיס אותי היה החום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי היה הקר שהיה לך בעיניים כשפגשת את מבטי. מה ששבר אותי היה החופש שקרן ממך כשאמרת לי את שמך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד.
מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד.